משכיות לי במתיני, את יפה בלב מדבר, נותנת לי את נשמתך עם שניים סוכר. השלום והברכה, אנחנו נושקים ללילה הקדוש והעצום, ליל הסדר, חג הפסח, יום הולדתו של עם ישראל. חג שמציין בעצם שעם שלם יצא ממצרים. על זה אומר המדרש, לא היה עבד אחד שהצליח לצאת מעולם ממצרים. כל כך הייתה מעצמה גדולה, ואנחנו יצאנו כמו הבטחת הקדוש ברוך הוא. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, אחר כך ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. לא רק רכוש גשמי חומרי, יצאנו ברכוש רוחני. יצאנו להנחיל לעולם, לאומות, לתת להם איזו השראה של חירות. יודעים איזה אחד הנשיא, כמדומני, הנשיא ה-14 של ארצות הברית, אברהם לינקולן, לפני כ-170-180 שנה, אז הוא החליט בהשראת היהדות, לקח את הסיסמה הגדולה, Let my people go, שלח את עמי. זאת אומרת, הוא ביטל את השיעבוד לפני כ-200 שנה, והראה לעולם שאדם אסור לו להיות עבד, נרצע לבני אדם, צריך להיות בן חורים, כבוד האדם וחירותו. זה מה שהבאנו אנחנו להיסטוריה, זה מה שעם ישראל תרם לאנושות כולה. שלח את עמי, אנחנו יכולים לבוא לידי מימוש כשאנחנו בני חורין, שאנחנו אנשים חופשיים, שאנחנו אנשים שיכולים להחליט בבחירה חופשית מה לעשות, מה האמונות שלהם. כל עוד היינו תחת רגליהם הקלגסיות של אומות העולם, לא בנו לידי ביטוי. העבד הוא בעצם אדם שעיתותיו אינם שלו, זמנו לא שייך לו, לכן העבד פטור משמירת המצוות. הוא כל זמנו שייך לבעלים, לאדונים. אנחנו ביטלנו עולם של אדונים ומשרתים, הבאנו עולם של שווים בין שווים. זה ברכה עצומה. רציתי להביא לכם עוד מושג מאוד חשוב, חמץ ומצה. מה ההבדל בין חמץ למצה? זמן. החמץ זה בעצם מצה של התעכבה, והבצק תפח, תסס, התנפח. בעצם ההבדל בין חמץ לבין מצה, שהחמץ זה ניפוח, זה זמן פנוי. לעומת זאת המצה זה תוך זמן מאוד מוקצב, גם ללוש, גם לאפות ולהוציא איזה רקיק ברמה כזאת שתוך 18 דקות צריך להיות מוכן. אז אם כן, מה ההבדל בין חמץ למצה בשפה שלנו היומיומית? האם אתה מחמיץ את החיים שלך? האם יש לך תחושה של החמצה? מעביר אותם ככה בלי משמעות, בלי עשייה גדולה? או שאתה ממצה, מצה מלשון מיצוי. האם אתה מגשים את החזון שלך? האם אתה מממש את הכישרונות שנתן לך הקדוש ברוך הוא? אז אתה יכול להיות חמץ, להתנפח ולהתנפח, והכל אוויר, רוח וגשם עין. לעומת זאת, כשאתה מממש את כוחך בעולם, אתה ממצה. אומרים רבותינו, ההבדל בין חמץ למצה זה שתי דעות אחת. בין חטא לבין ה' שהן בעצמם דומות מאוד. הה' בעצם יש בה איזה חלון קטן בין הגג לבין הרגל, והחטא סגורה. ובעצם אומרים רבותינו, 3 דברים צריכים, מוציאים את האדם מן העולם: התאווה, הקנאה, התאווה והכבוד. אם בן אדם ידע לממש את חייו בגדלות, בכבוד, בעוצמה,
הוא יהיה ממצא אותם לתפארת העם, התורה והארץ. חג כשר ושמח, כל הברכות והישועות, כל טוב.